מבחינה 0-1, תרגיל 1 ב, 3 בחזקת לוג בבסיס חצי של x בריבוע מינוס 5x פלוס 7, אותה הדבר הזה קטן מ-1 אז אני מתחיל מתחום הגדרה, הארגומנט של הלוג לא יכול להיות קטן מ-0 אני צריך למצוא לזה את המאפסים, אני אעשה נוסחת שורשים, נוסחת שורשים היא נראית ככה, מינוס b פלוס מינוס שורש delta חלקי שני a, ואני רואה פה שהdelta היא קטנה מ-0 לכן אין לזה פתרונות. עכשיו מאחר מאחר והפרבולה היא שמחה ואין לה שורשים, אז זה אומר שהיא בטוח חיובית לכל x. כי אם היא הייתה, אם היה לו חלקים שליליים, אם היו לה חלקים שליליים, אז היו לה איזה שהם שני שורשים מתישהו. זה בגלל שהיא מחייכת. אתם יכולים לראות בעצמכם, תציבו b בריבוע, מינוס 4ac, תראו שהדלתא שלילית. אז אני כותב תחום הגדרה, כל x. מכאן מה שאני עושה, אני מעתיק את האגף השמאלי. וזה צריך להיות קטן מאחת. עכשיו אני רוצה שיהיה לי את אותו בסיס כדי שאני אוכל לבצע פעולות. אז בשביל להגיע לאחת זה פשוט שלוש בחזקת אפס. עכשיו שלוש בחזקת איקס אם אני מסתכל על הגרף שלו הוא נראה בערך ככה. עכשיו מתי שלוש בחזקת משהו יהיה גדול משלוש בחזקת משהו אחר? כשהמשהו שיושב כאן הוא יותר גדול מהמשהו הזה. זה מיוצג על ידי ציר ה-X. כלומר אפס צריך להיות גדול מ-X בריבוע מינוס 5x פלוס 7. סליחה, כל זה בלוג. כי אני אומר החזקה של 3 צריכה להיות יותר קטנה מהחזקה הזאת של 3. אז הנה זה בלוג חצי. עכשיו גם פה אני רוצה לעבור ללוג עם בסיס זהה. אז אני מחפש, אז אני מחפש 0 שווה ללוג חצי, של מה? של 1. כי חצי בחזקת 0 יהיה שווה 1. עכשיו אם אני מסתכל על הגרף של הפונקציה y שווה לוג חצי של x זה נראה בערך ככה ובגלל שזאת פונקציה חד חד ערכית ויורדת אז מתי לוג חצי של משהו יהיה קטן מלוג חצי של משהו אחר? <אז> ככל שהארגומנט מה שיושב פה בתור x ככל שהארגומנט יהיה קטן יותר ככה הלוג חצי שלו יהיה גדול יותר אז מה שאני צריך לדרוש כאן כדי שהלוג הזה יהיה קטן מהלוג הזה זה שהארגומנט שלו יהיה דווקא גדול יותר אז אני דורש את זה x בריבוע מינוס 5x פלוס 7, אני רוצה שזה יהיה גדול מאחת, אני מחסר אחת משני אגפים, לזה יש טרינום פשוט, איך נראית הפרבולה הזאת? היא נראית ככה, יש לה שורש ב-3, יש לה שורש ב-2, היא מחייכת, מתי גדולה מ-0, כל התחום הזה, לכן בתשובה הסופית יש לי כאן 3, יש לי כאן 2, אני צריך להיות גדול מפה, לא כולל, צריך להיות קטן מפה, לא כולל, אז x גדול מ-3, או...